עכשיו לסיפור המסקרן, הסיפור ההזוי שנולד בחנות חיות בישראל בזכות אורית פוקס והנחש הסורר. קודם כל, מי שהחמיץ תזכורת לתקרית הדי מדהימה, הנה. איך קוראים לו? טמטם. ג'יימס נכון, נורא סקסי, אבל לא הייתי קונה כי צריכים להאכיל אותם בעכברים. נחש את הציצי! לא נעים, אבל איך כל זה מתפתח לפרשייה בינלאומית מסירה? בגלל דיווח בסן בבריטניה שהנחש מת מהרעלת סיליקון. ויש לזה גם משמעויות כלכליות. נדב בורנשטיין, שלום. ערב טוב, שרונג'י. אתה בחנות, מילא אנחנו, אבל כל העולם שואל, חי או מת? כן, מה זה כל העולם? אין אתר אינטרנט צהובו, נידח, בספרד, ביפן, לא משנה איפה שלא תוהה. האם הנחש שנשך את החזה של אורית פוקס עדיין בחיים? אני יודע שגם אתה שואל, אבל לפני בוא תראה עד כמה הדיווחים בכל העולם חזקים. תראה, הנה דיווח מהרשת הספרדית. La modelo y actriz israelí Orit Fox, que es más conocida principalmente debido a su aspecto físico que por su talento, llevó un tremendo susto después de que una serpiente, de forma sorpresiva, la atacó, dándole una gran mordida. Según algunos reportes de sitios web y blogs de internet, el reptil murió intoxicado por el implante de silicona de la Fox. אבל הכל מתחיל בסן, בוא נזכיר, נכון? כן, הכל התחיל בסן הלונדוני שמפרסם אתמול את הוידאו המפורסם של הנחש נושך את החזה של אורית פוקס וכותב נחש נשך אישה, שים לב קשה להגיד את זה, ומת מהרעלת סיליקון. אז חי או מת, שרון, מה נראה לך? לא יודע, אני במתח, תגיד כבר, נו. חי, הנה הוא פה לידי, אתה יכול לראות את הנחש דיאבלו, בן 7, הוא מפנה מבט מאיים אליי, אז אני מקווה שהוא לא רוצה לשחזר את המקרה ההוא. אתה רואה אותו כאן? חי, בהחלט חי, כמו ששמועות רצות באינטרנט, כנראה שגם זו רצה, אבל בחנות סיפרו לנו אתמול כבר כשהתקשרנו, הוא במצב מצוין, הוא נרגע קצת מתשומת הלב התקשורתית. קצור, הנחש הזה חי, ולא רק חי, תבין שנחש כזה עולה בסביבות 2,500-3,000 שקלים, אבל דיאבלו פה, השטן שלידינו, כמעט הכפיל את השווי שלו, בגלל שהוא עכשיו נחש ידוען, נחש היסטוריה, ולכן יהיה אפשר לקרוא אותו. צלב, אתה יודע, הוא המתחרה הכי משמעותי של פולת מנון, שהלך לעולמו בנסיבות מצערות מוקדם מהצפוי, לא? ושל שימי הדג, ועוד שנייה גם נתייחס אליו, כי יש גם פה כל מיני הפתעות. חכה עם ההפתעות, אבל מה שיותר מסקרן אותי, אני טועה, אם כל הסיפור הזה בכלל היה גימיק שיווקי, צריך להגיד, מאוד מוצלח של החנות, תראה, אז קודם כל מיד יש איתנו אחד מעובדי החנות ונוכל לשאול אותו, אבל הנה הצלם מתמקד פה בטרנטולה שעומדת לידי קרוב יותר משאי פעם חשבתי שאתקרב לטרנטולה. תגיד, שואלים אותי פה באולפן, האם יצא קצת גימיק שיווקי של יחסי ציבור, לא? מזה שאורית הגיעה לכאן והנחש ומה שקרה? כן, מן הסתם, יחסי ציבור זה משהו שקורה במיוחד במצב כזה. אני לא חושב שזה רע, לא... אבל היה מתוכנן, תשאל אותו. אבל זה היה מתוכנן, תגיד? זה היה מתוכנן מראש שהנחש יעשה את ה... אני לא מכיר מישהו שבאמת יכול להגיע למצב שהוא יגרום לנחש בוע לנשוך מתי שהוא רוצה. חוץ מאורית פוקס. חוץ מאורית פוקס. היה קצת סטרס, היה קצת מצלמות, היה קצת רעש של אנשים מסביב, וזה גרם קצת ככה לבעלה של הנחש. אוקיי, שרון, הטרנטולה פה, קלוז-אפ, 400 שקלים למי שרוצה להתהדר בעכביש הזה, לא שאני יודע איך אפשר להתפנק איתו בתור חיית מחמד. יש פה עצה, אגב, מאוד גדולה אחרת, אני אסתכל, תראה קצת באקווריום שמסביבי, דגים במחירים של מעשרות שקלים ועד כמובן מאות שקלים, ואפילו דג ידוען נוסף יש לנו, לא רק נחש סלב, אלא גם דג, שים לב כאן מאחוריי, שימי הדג של האח הגדול. רואה אותו? זה לא שימי ממש, זה דג פלאואר מאותו סוג, 1,800 שקלים. וגם אותו דבר, מאז שהוא באח הגדול, כמו שאתה יכול לנחש לעצמך, הרבה יותר מתעניינים והרבה יותר רוצים לקנות אותו. וגם הרבה יותר טלפונים, התעניינות שם, או שאנחנו סתם חיים באיזשהו סרט? לא חושב שהתעניינות בינלאומית, אני אומר עוד פעם, אנחנו סיפרנו לחנות אתמול את זה, אבל גם בעלי החנות ברגע שהם נכנסו לאינטרנט וראו, מטורף מה שקורה שם. אבל מותר לפרסם ידיעה על מותו של נחש בלי לבדוק עם החנות אם זה נכון? אנחנו מדברים על הסן. אם הוא היה בודק, הוא היה מגלה שהוא עדיין בחיים. כן, בהחלט, ככה זה עובד. אגב, תהינו איך זה קרה, מספר לנו בעל החנות שכל הטוקבקים שהגיבו לידיעות המקוריות כתבו, ברור, הוא מת מסיליקון, וכנראה שככה זה קרה. אתה מוכן לעוד חיה אקזוטית אחרונה? אני חושב שנסתפק בזה הפעם. הכי חשוב, למדנו שסיליקון לא הורג כל כך מהר. וזה גם מסר. נכון. תודה רבה, נדב. לילה טוב, שרון.